מה העניינים? טוב לי. כן? כן? כן, תמיד. זה לא נכון. מה? זה לא נכון, עובדתית זה לא נכון. לא, בטח כי כשאתה שכן. מזהה מישהו מולך, שאתה מזהה שהוא תמך בהתנתקות, נהיה לך רע. לא, חכה רגע, לאט לאט. אני באתי הבוקר רודף אחריו לעשות עם ברור. ברור. יש לי ברור קבוע שאני עושה עם ישראלים. מאז האירוע המתועב והאכזרי המכונה משום ההתנתקות. אני אפילו ברמה של, נגיד, אינסטלטור שמגיע פעם שלישית רביעית, וכאילו נוצר עם איזה יחסי קרבה, אני צריך לברר אם הוא תמך בהתנתקות. ואז אתה מפסיק לזכור את שירותיו אם הוא עונה לך שכן? לא, לא, לא. אני מכיר בזה שבחברה הישראלית יש אנשים שאתה היית יכול להישבע שהם מוסריים, והיית יכול להישבע שהם מתוקים ונחמדים, ושאתה מגלה שהם תמכו בהתנתקות. איפה אתה היית בהתנתקות? אני עיתונאי. אבל מתוך זה שאני עיתונאי ראיתי מה שקורה, ובוודאי שהייתי נגד ההתנתקות, אני חושב, בתור מי שמנסה להיות מוסרי. עכשיו, אברי פחות או יותר הבנתי, אני חושב, את העמדה שלך, אבל איתך באתי לברר מה העמדה שלי? מה העניינים לגבי ההתנתקות. אני חושב שחשבת שההתנתקות, שתמכת בהתנתקות, ואחר כך היה לך עצוב מכה על על זה. חטא? אני חושב שההתנתקות היא מעשה מתועב מוסרית, אני חושב כמוך. אני אבל אומר- בזמן שהיא קרתה, לא חשבתי ככה. אני אומר יותר מזה, אני אומר באמת, אני ממש מבחינתי מול ההתנתקות, אני אומר באמת, זה פוסט-טראומטי, כאילו, כל היחסים שלי עם הישראליות עובדו מאז ההתנתקות. אני מסתובב בישראל כמו יהודי בגרמניה, להבדיל 6 מיליון הבדלות ועוד מיליארד, באמת, אבל רק בשביל התחושה הזאת שמספרים עליה, שאתה מסתובב ברחוב ואתה רואה מישהו נחמד, שכאילו נראה לך טוב, ואתה אומר, רגע, מה, הוא היה שם? אותו דבר, עוד פעם, להבדיל, להבדיל, להבדיל. אני רואה ישראלי מתוק, או ישראלית עם עיניים טובות וחכמות, ואני אומר, רגע, מה יכול להיות שהוא תמך בהתנתקות? יכול להיות שהיא תמכה בהתנתקות? אני יודע מה, אנדי רם ויוני ארליך. שני טניסאים ישראלים מתוקים כאלה, שבא לך עליהם. כאילו, אתה אומר, בוא'נה, איזה כיפי. בא לך להיות חבר שלהם, שחק כן, איתם. על הכיפאק. ואז אתה אומר, רגע, מה, יכול להיות שאנדי רם תמך בהתנתקות? או שחר פרח, יכול להיות שהיא תמכה בהתנתקות? אני אומר לך, כמעט כל דמות של ישראלי שאני רואה כאילו שאני מחבב אותו, אני אומר, האם הוא אבל יכול להיות שכל האנשים אפילו זאביק רוזנשטיין. כן, אני רואה עבריין מורשע מול העיניים, אבל מצד שני, כאילו, בקטע של ישראלי, לא יעזור. ומה שעובר לי בראש, רגע, זאביק רוזנשטיין הזה, כאילו, אני מוחה לו על הכל, אבל בהתנתקות, הוא תמך או לא תמך? אתה מוחה לו על הכל? איזה מין אז הסתכלות אני זאת? חוזר ממה מוחה לו על מה הכל. פתאום? אני מתכוון, כאילו, בסוף, זו נהיית שאלת המוקד, כי אני חושב שהיה פה איזה עיוות מוסרי, שכולם נסחפו איתו, וכולם שתקו, והייתה שתיקה, וחיפשת מישהו, את האחד הזה, שיצא מהמחנה הלא נכון, ויגיד, הלו, עצרו, בואנה, יש פה אנשים, אתם גרשים אותם מהבית, אתם הורגים אותם, אתם קוראים אותם. אני לא יודע, אני עד היום לא יודע להסביר לעצמי את הסיפור הזה. אני משווה את זה במידה מסוימת, גם משכאילו אתה אומר שאמר, בוא'נה, הם יושבים שם לא בצדק וצריך לגרש אותם. יש איזה קודים, נגיד, יש עובד זר שהוא בארץ והוא נמצא בארץ 3 חודשים והתפסו אותו ומשטרת ההגירה תגרש אותו, אז אני אגיד בסדר. אבל אם יש עובד זר שגר כבר 30 שנה והקים בית והקים משפחה וחי פה כבר והילדים שלו בבית ספר וירצו לגרש אותו, אז אני אגיד, לא באוזן, אני לא מוכן שתגרשו אותו, אבל אני אתקומם וגם אתה תתקומם. ואיכשהו בהתנתקות זה לא היה ולא הייתה את ההתקוממות. אני חושבת שאחד הדברים ועכשיו אני צריך לברר איתך. איתי? אז קודם כל אני בעד דמוקרטיה באופן כללי. בוא נתחיל מזה. זאת נגד ההתנתקות, יופי. תודה, הרגעתי. בדיעבד, אבל אחד הדברים שלי הכי הפריעו בתהליך הזה, הוא שאתה באמת לא שמעת, אתה שמעת רק דעות קיצוניות. זאת אומרת, מי שתמך בהתנתקות מאוד מאוד תמך ומאוד חשב שזה האקט הכי מוסרי שאפשר, ומי שלא תמך בהתנתקות היה מאוד מאוד נגד, והיו מעט מאוד אנשים שאמרו, אוקיי, זה מה שהממשלה החליטה, אבל לא בטוח שזה יהיה הצעד הנכון לטווח ארוך. נפגשתי עם משפחה בסדרות לפני שבועיים, ובסדרות, לפחות כמו שהם הציגו את זה לפניי, הם אמרו שזאת הייתה התקווה שלהם, שברגע שיפנו משם את כל ההתיישבויות. אבל איך מצליחים לעבוד על עם כאילו שזאת תקווה? כשהיה ברור שההתנתקות לא הולכת לשפר את המצב הביטחוני, הרי זה היה כל כך ברור. אז עובדה שאלה מסדרות, תושבי סדרות יורים עליהם כבר שנים, הם היו בטוחים שההתנתקות היא זאת שתוביל בעצם לשקט המיוחל. והם כאבו את כאבם של המנותקים רק אחרי אלה שגירשו אותם מהבית, רק אחרי שהם גילו שבעצם זה לא עזר ולו במעט. אני חושב שזה טיפה קיצוני, כי אני חושב שהזיה קיבוצית, שזה בעצם מה שעברנו, כן? הזיה, wishful thinking, כן? קיבוצי. הוא דבר שאתה לא יכול לבוא אחר כך לכל אחד מהפרטים. אנחנו עומדים עכשיו, אני הרי לא מדבר פה על משהו, אירוע היסטורי שנגמר. אנחנו עומדים עכשיו מול דיבורים של ראש ממשלה, שמדבר על זה שהוא רוצה לגרש עוד יהודים מהבית. ועכשיו השאלה, האם אנחנו הולכים עם זה,
ואומרים סליחה. בסדר, נגיד בהתנתקות כשלנו וזה, אבל היום אנחנו מבינים שמדובר באקט לא מוסרי, שלא יצא ממנו גם כלום. אני אומר, מילא בשביל הביטחון האישי, אני מבין שהרבה ישראלים מוכנים לעשות לצערי דברים לא מוסריים כלפי ערבים, כלפי יהודים, כלפי כל מיני. אבל אני אומר, הנה, אנחנו עומדים, אנחנו מבינים שאין עם זה כלום. אז מה עכשיו? עכשיו סיימנו את פינתך לבוקר. לא ענית לי. מה, אם היא תמכה או לא? כן. מה אתה רוצה ממנה? סקרן אותי, רוצה לדעת אם היא מהטובים או מהפחות טובים. דבר עם הסוכן שלה. זהו, זה מהטובים או מהפחות טובים. זה בעיה, יש לי בעיה עם זה. יש לי בעיה עם זה. גם לי. למה? אתה מכבה? כן, עליי. אני מחפשת פשוט את הקלשונים. דבר איתי. דבר איתך, אתה תגיד. נו. אם היא תמכה או לא? לא, אם אתה. אם אני תמכתי? כן. בוא, עכשיו תורי. אמרתי לך שתמכתי ועכשיו, לא אם תמכת, אם תתמוך. לעתיד? כן, יש לך עכשיו, אתה תעמוד בעוד ניסיון. זה לא חוכמה להגיד אחר כך. אבל פינה תמה, נמשיך לדבר על זה מחר.